ישראל הם קצרים, בסך הכל 196 קילומטר חוף, מתוכם רק 7% הם מותרים לרחצה. אבל לאורך חופי ישראל גרים למעלה ממחצית התושבים. חברת קורונה ישראל ועמותת צלול חברו יחד כדי להשיק בישראל את פרויקט קורונה סייב דה ביץ'. אנחנו ביחד עם הציבור נבחר חוף, נציל אותו ונחזיר אותו לציבור כשהוא נקי ממזהמים. בהיותי תל אביבי שגדל כאן בחוף מזיצים, זה המשאב היחידי שנשאר לנו, אנחנו יכולים ללכת אליו וליהנות ממנו באמת בלי תשלום. תל אביב, אני אוהב אותה, אבל החופים והמים מזוהמים, מזוהמים, בקיץ להיכנס לסוחה לפעמים בתוך ביוב. דעתי לא באמת אכפת לנו. וזה מתבטא בדברים הכי קטנים, זאת אומרת, מהבדלי סיגריות לפחית פה והבקבוק בירה שם, וזה מתבטא בהזרמת שפחים לים. אבל אני בעד שכל אחד ירים את הזבל שלו אחריו, ולא יצטרכו לגבות את השלום, באמת, אחד הדברים היחידים שנשארו לנו, שלא עולים כסף ושאר לנו כלום. תודה כולם, תודה רבה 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 שבאתם. אירוע להשקת קורונה סייב דה ביץ' בישראל, הערב ביחד אנחנו משתפים את כולכם במאמץ אדיר להצלת החופים. רק בשביל לחזור, רק בשביל לחזור, לחזור בחזרה. ואם המאגר נשבר, אז משהו קרה. מרבית בדמעות עולות לאור. אתה יוצא מחוץ לארץ לחופים אחרים, אתה רואה את הניקיון ואת המודעות לאקולוגיה, ואתה מקנה. מאוד חשוב לשמור על החופים. באונייה ממש גול נפש להיכנס למים ולגלוש. זה מוריד את כל הכיף מלהגיע לים ובאמת ליהנות מהחופש. ככל שמדברים יותר על הנושא הזה, אז יגיע למודעות של האנשים, וזה דבר מאוד חיובי. צריך לחנך הרבה אנשים בהקשר הזה. זו עבודה קשה. אז קורונה סייב דה ביץ' זה הפרויקט שיוכל להציל חופים בישראל, וביחד עם הציבור נלחץ למקבלי ההחלטות לשנות את הגישה, לשנות מדיניות ולהתחיל להחזיר לנו את החופים שנבזזו מאיתנו במשך שנים. שאוהב את הים ורוצה שהים יהיה נקי ומזהמים, מוזמן להיכנס לאתר האינטרנט של הפרויקט www.coronasavethebeach.org.il. הוא יכול לגלוש, ללמוד על החופים, לבחור חוף שאותו הוא רוצה להציל. הדבר החשוב ביותר זה לשלוח מסרים ולעדכן אותנו בזמן אמת בחופים שבהם יש זיהום, כדי שנמשיך ונוכל להציל עוד ועוד חופים. בעזרת הפרויקט של קורונה סייב דה ביץ' של צלול ושל חברת קורונה, אנחנו נגיע בסופו של דבר לאפס אירועי זיהום ים. זאת הכוונה, זאת השאיפה שלנו, ואנחנו מקווים מאוד לעמוד במטרה.